את המנורות. טוב, היום אנחנו מתחילים להתעסק עם הנושא שנקרא וקטורים על מערכת הצירים. וכותרת וקטורים על מערכת הצירים. היום גם התחלנו להתעסק קצת במערכת הצירים. וקטורים על מערכת הצירים. אם יש לנו ציר X וציר Y, בשביל להגיע למרחב, כמובן, לא נותר לנו אלא להוסיף את ציר ה-Z2. אז בואו נוסיף ציר Z. נקרא לזה ציר X, נקרא לזה ציר Y, ונקרא לזה ציר ה-Z. אוקיי? כלומר שמה שמיוחד במערכת הצירים, שכל הצירים מאונחים זה לזה. פה בעצם נוצרת איזושהי פינה של חדר, אוקיי? ובמערכת הצירים כמובן, הצירים X, Y וZ מאונחים זה לזה. הגיוני, תמסובה. כאן תמיד חפשו את ההיגיון. אין היגיון סימן שאתם לא עובדים נכון. לא עובדים נכון, אתם סתם פותרים. זה נקרא ציר ה-X החיובי. וזה כמובן נקרא ציר ה-X השלילי. זה נקרא ציר ה-Y החיובי. ופנימה, ייווצר לנו מה? ציר ה-Y השלילי. זה נקרא ציר ה-Z החיובי, ולמטה יהיה לנו כמובן ציר ה-Z השלילי. כולם רואים את זה? כן? במישור אנחנו נותנים קואורדינטה x פסיק y, מצד x פסיק y, נקודת ציון. במרחב אנחנו נותנים נקודת ציון x, y וz. שבכל העולם יודעים שהראשון זה x, השני זה y והשלישי זה z. ככה זה עובד, x, y, z. יש את זה כאן? מה מיוחד בציר ה-X'ים? שה-Y וה-Z הם 0. מה מיוחד בציר ה-Y'ים? שה-X וה-Z הם 0. מה מיוחד בציר ה-Z'ים? שה-X וה-Y הם 0. בדיוק כמו שזה עובד במישור, אלא מה? הוספנו עוד ציר, הוספנו עוד מין. נצייר שוב פעם את מערכת הצירים. X Y Z. פעם היה לי פה מערכת צירים כזאת מרחבית, אתם רואים? כל פעם פה יש שיפוצים. אתם רואים את המערכת הצירים המרחבית? X, Y ו... כמו להיות סתם סיבה לשיפוצים פה כל פעם. מה? יכול להיות. האמת שעם השנים ביקשו שאני אפסיק את זה. אם לא תהיה ברירה ואנשים לא יראו את המרחב, אז אנחנו נצטרך לחדש את המערכת הצירים. טוב? מקווה שזה יהיה בסדר. עכשיו, אלה נקראים הצירים הראשיים. X, Y וZ. עכשיו אני רוצה לדבר על המישורים הראשיים. מישור. קודם כל אני אסמן אותם, תסתכלו על הלוח. מישור מסמנים בצורה גלית. למה גלית? כי הוא ממשיך. זאת אומרת, הוא לא רק...
כרגע נמצא איפה שסימנתי לכם אותו. אני למעשה מדבר על המישור הזה, אבל הוא ממשיך לפה, ומה הוא ממשיך? לפה, והוא עולה כמובן מה? למעלה, והוא יורד כמובן מה? למטה. אם לצורך כן אני מדבר על המישור הזה, של הקיר, הוא כמובן מישור אינסופי. הוא נמצא פה בגבולות הכיתה, אבל הוא ממשיך החוצה, והוא עולה למעלה, והוא יורד למטה, הוא ממשיך החוצה לצד השני, מישור זה דבר אינסופי. כשאנחנו מדברים על פאה, דיברנו על קצת פאות ביום שישי, אתם זוכרים? פאה. פאה, בקובייה יש פאות. פאות זה משהו סופי. אבל מישור הוא משהו כמובן אינסופי. זה שאנחנו מסתכלים על הקיר ואומרים, זה המישור שלנו, זה הכיפק, אבל המישור הזה כמובן יכול להמשיך. זה נקרא מישור ראשי, ואומרים שהוא מכיל את הצירים Z ו-X. זה נקרא מישור ראשי, ואומרים שהוא מכיל את מה? את Z ו-Y. וזה כמובן נקרא מישור ראשי, ואומרים שהוא מכיל את מה? X ו-Y. הסרטוט שלי לא טוב? לא, שלך טוב. שלי על פי הדוראי. שלך מדהים. לא, אני משקיע בציונים שלי, לא טוב, אני משפר. לא, אתה יודע, אני משפר. לא, דווקא ממש יש תחושה לא חמי. ממש. לא, באמת. באמת, אני משקיע בציונים האלה. אחר כך, אני עוד מעט אסיים. אני משקיע בציון. אני משקיע בציון. טוב. עכשיו, מה מיוחד במישור הזה? בואו נדבר תכלס. על המישור הזה יש אין סוף נקודות. מה שבא לכם, אבל מה בטוח אין עליו? אין עליו Y, נכון? Okay. כי על ה-Y עוד לא התחלנו לזוז. אמת? Okay. אז ה-Y הוא בוודאות מה? 0 וה-X. וה-Z אני לא יודע. 1, 0, 2, 3, 0, 4, מינוס 1, 0, מינוס 5. וכולי, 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 אבל מה שבטוח שהוואי שם מה? אפס, נכון? כי לא התחלת לזוז, עדיין על הוואי. לכן קוראים למישור הזה וואי שווה אפס. חבר'ה, זה מאוד דומה לצירים של הישרים שלמדנו, נכון? מה זה הישר y שווה 5? סתם תסתכלו דבר מעניין. זה הישר y שווה 5. אתם איתי? כן. ומה זה המישור y שווה 5? זה זה. הוא יוצא מהלוח. הבנתם אותי? מה זה הישר x שווה 3? זה זה. מה זה המישור x שווה 3? זה זה. יש? כן. למעשה... אנחנו רגילים לתמונות מישוריות, עכשיו אנחנו לאט לאט נצטרך להתרגל למרחב ולמערכות צירים מרחביות. זה ההבדל בעצם, חבר'ה, בין 4 ל-5 יחידות לימוד. זה ממש ההבדל. אוקיי, נמשיך. מה מיוחד במישור שמכיל את Z ו-Y? מה אין לו בטוח? אין לו X. עוד לא התחלת לזוז על X, נכון? על ציר X עוד לא התחלת לזוז. X שווה 0. אז בואו נסמן לנו סתם ככה נקודות פוטנציאליות. אפס פסיק, אפס פסיק, אפס פסיק, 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 פסיק. מה בא לכם? אני לא יודע. מינוס 1 ו-3, מינוס 2 ו-4, ו-5 ומינוס 1. סתם המצאתי, כן? אין איזה כמובן משמעות. הדבר היחידי שחשוב, שדאגתי שכל החברים האלה יהיו מה? ולכן, קוראים למישור הזה, המישור של 0. יש? טוב, אני מאמין שאתם די לבד מבינים שגם פה יש לנו אין ספור מה נקודות, אבל מה שבטוח שה-Z שלהם מה? אפס. אפס. יאללה, בוא ניתן. 1, 3, מינוס 1, 4, מינוס 2, מינוס 5, וכמובן מה שחשוב שה... Z
Z שווה ל-0. יש שם כאן? כן. הסתכל קצת על הלוח, קצת פנטומימה. איפה יימצא המישור Z שווה 2? פה, בקומה הזאת. אתם איתי? רואים אותו או לא? כן. כי Z שווה 0 על הקרקע, אז Z שווה 2 יצא פה. רואים אותו כולם או לא? קשה קצת, אבל תנסו לדמיין. אם לא, אז אני עולה לפה, למחי צירים, מי שלא רואה. רואים את זה או לא? את רואה? נכון, תעלי אותה בדיוק, תגידי לה, קופי פי שתי קומות למעלה. תשתמד באיזה משהו. וזה מעבר לצירים שציירת. בוודאי. שיש לי משהו עוזר. בוודאי, המישור הזה גם נכנס פנימה. הוא נכנס פנימה, זה, אם אני למשל. תעזור לי שנייה. לא יודע. אם אנחנו נעשה את זה שנייה, אם כבר אנחנו עושים, אז נעשה את זה. אתם רואים? יוטיוב לא יראה, אין מה לעשות. יופי. נגיד סתם שזה, נגיד שזה X, זה Y וזה מה? Z. בסדר? אז זה המישור Z שווה 0, נכון? כן. וזה המישור Z שווה 1, וזה המישור Z שווה 2, וזה המישור Z שווה 3. וזה המישור Y שווה 0, כי זה Y. וזה המישור Y שווה 1, וזה המישור Y שווה 2, וזה המישור Y שווה 3. וזה המישור Y שווה למינוס 1 ומינוס 2. וזה המישור X שווה 0, וזה X שווה 1, וזה X שווה 2, וזה X שווה 3. וזה יהיה X שווה ל-minus 1. יש? וזה? זה Z שווה 0. וזה Z שווה ל-minus 1. וזה Z שווה ל-3, 4 וכו'. יש? אהבתם את זה? לעשות שוב? הבנתם? תודה לך על העזרה. הלאה. אלה נקראים מישורים ראשיים. המרחב מכיל שלושה צירים ראשיים ושלושה מישורים ראשיים. צירים ראשיים x, y, z, מישורים ראשיים x שווה 0, z שווה 0, y שווה. יש? הלאה. אני מצייר לכם תיבה או קובייה, לא כזה משנה, אבל אני מתכוון לתיבה. A B, C, D, A tag, B tag, C tag ומה? D tag. זה בעיה, כן. יש לו אמירה של האופציה, זה לא יצא טובה. מישהו החליט את ההחלטה הזאת. שזה ציר X שלו. זה ציר Y שלו, וזה ציר מה? Z. Z שלו. ככה הוא החליט. יש? כולם רואים את זה? זאת הנקודה 0,0,0. זאת הנקודה 4,0,0. זאת הנקודה 0,3,0. וזאת הנקודה 0,0,4. אפילו אני רוצה 5. אני מבקש מכם קודם כל לאתר לי את כל שאר הנקודות. תאתרו אותם. מאוד פשוט. כל הקודקודים, כל שאר הקודקודים, אני מבקש עם זה. D זה 4, 3, 0. קדימה, תעשו, כבר נעשה ביחד.
אני מצחיק אותי. טוב, בוא נראה. הנקודה הזאת היא, כמה היא תהיה? 4? 3, 0. 3, 0. הנקודה הזאת היא תהיה 4? 3, 5. הנקודה הזאת היא תהיה 4, 0. 5? הנקודה הזאת, אני יודע, הנקודה הזאת היא תהיה 0, 3, 5, ואני חושב שעשינו את כולם. יפה. אדום זה נכון? סליחה? הנקודות האדומות היו נתונות? הנקודות האדומות היו נתונות, כן. בסדר? מסתדר לך? B זה F, B טאב או B? B, B רגיל. איפה זה B? רק C טאב. אה, זה 0, 0, 0. אה, B זה 0, 0, 0. מה זה? C טאב? למה זה 0 ב... C טאב. זה ציר X. C טאב נמצא פה בצד. עוד לא התחלת ללכת על ציר X. רואה את זה או לא? בטוח? יותר מזו, תגיד אם זה 0, 3, 0, זאת אומרת, זה בדיוק לא יעלה. בסדר? תסתכל שנייה, אתה לא היית פשוט בשבוע שעבר, אז תגיד לי, איך אתה מגיע לסיטה? זה טבע. אתה צועד על ציר ה-Y ועולה על ציר ה-Z. אני לא מתייחס בכלל. זה חביב, זה הוקטור. עכשיו אני רוצה לעבור ולכתוב את כל השמות של כל המישורים. תגידו לי מה דעתכם. המישור למטה, כמובן, Z שווה 0. Z שווה 0, נכון. המישור למעלה, כמובן, Z 5. המישור פה בצד, זה X שווה, לא X. למה X? Y. אולי אתם מסתכלים, אני מדבר על הצד הזה. אתם איתי? לא, אפס. אפס, משהו אפס. אולי אתם פשוט הסתכלתם על אחד אחר בצד. איקס שווה אפס. בסדר, כולם רואים על מה אני מדבר? כן. זה הפאה הצדדית הזאת. זאתי שיושבת על זד וואי, אז איקס שווה? אפס. וזאתי מה תהיה? וואי שווה. לא הבנת עוד פעם? איקס שווה. זה פאה שמכילה קודם כל את זד וואי. נכון. קודם כל איקס שווה אפס. יותר מזה, תסתכל שנייה, מה כל הקואורדינטות שלה? מה ה-X שלהם? מה משותף לכל הקואורדינטות שלה? אפס. שה-X הוא אפס! נכון? אוקיי. כי זה הקיר הזה. רואה את זה או לא? לא. אוקיי, לאט לאט. תסתכל רק על YZ. רואה את ZY? אתה צריך עם ZY? כן. אתה מסכים איתי ש... כשאתה נמצא פה, כשאתה נמצא על הפאה הזאת, אתה מסכים איתי שאתה עוד לא התחלת לצעוד על ציר ה-X'ים? נכון. אתה עוד לא התחלת לצעוד על ציר ה-X'ים, פשוט כשאתה קרוב ללוח זה לא נראה. אז אני צריך את זה לראות אותו. אתה מסכים איתי שעוד לא התחלת ליצור על ציר ה-X'ים? כן. עכשיו, אם לא התחלת ליצור על ציר ה-X'ים, אז אין לך קואורדינטות של X. כלומר, ה-X שם מה? 0. מסכים איתי? עכשיו, דרך אחרת, תסתכל שנייה על כל הנקודות. תסתכל, תעקוב שנייה אחרי כל הנקודות שם. 0.05, 0.35, 0.00, 0.30, אתה רואה את זה? כן. נו, מה משותף להם? איזה קואורדינטה חוזרת על עצמו? 0, ה-X, נכון? אתה רואה את זה או לא? הבנתי כן, אבל לפחות את זה מבחינה מרקת. אני אעשה לך את זה פה שלי. לא, הבנתי אבל. הבנת? אוקיי. מה פה? תגיד לי אתה מה פה יהיה הפאה? כמה היא תהיה שווה? 4. יכול מאוד, היא שווה 4. אז סגרנו את שתי אלה וסגרנו את שתי אלה, נכון? מה נותר לנו לסגור? את האחורה וה... קדימה? נכון. האחורה, מה היא תהיה? וואי, שווה 0. זה קצת אחד בתוך השני, אבל תתנו למוח שלכם לסדר את זה. וזה שמקדימה, מה היא תהיה? וואי שווה כמה? 3. אני מסכים. עד לכאן יש? כולם רואים את זה? בטוח? כן. אוקיי, יופי. שלב הבא. וקטור.
אם יש לנו נקודה A שנקראת XA, YA, ZA, ונקודה B שנקראת XB, YB, ZB, קורדינטה של A, XA, YA, ZA, קורדינטה של B, XB, YB, ZA. יש? אני יכול לרשום מה זה הוקטור AB, ואני יכול לשאול מה זה הוקטור BA. וזה עניין של הגדרה. החליטו שכשאתה צועד מ-A ל-B, אתה מחסיר את קואורדינטות B מקואורדינטות A. כלומר, אתה הולך מ-A ל-B, אז אתה לוקח את הנקודה שהגעת אליה, פחות הנקודה שיצאת ממנה. איך זה ייראה? XB מינוס XA, YB מינוס YA, ZB מינוס Z. זה מזכיר קצת את המה? משוואת ראשית. אורך קו. למדנו את השנייה בארבע עשרים. לא זוכר שלמדנו את זה? לא, מתכוונו שיש לך x2 פחות. לא, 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 אוקיי. השיפוע. השיפוע, אוקיי, לא, אבל זה לא. זה לא. במקרה יש פה גם חיסור, זה לא. זה מזכיר סדרה, לא? חבר'ה, BA זה יהיה XA פחות XB, פסיק YB פחות, סליחה, פסיק YA פחות YB, פסיק ZA פחות ZB. וזאת הגדרת הוקטור. כן. לא ברור לי כל כך הגעת לזה מה זה ID ומה זה BA. זה לא, אין פה, זה לא ש... זה לא שעשיתי פה משהו, אני רק אומר לך שאם יש לך נקודה בשם A ונקודה בשם B, אתה יכול או ללכת מ-A ל-B או ללכת מ-B ל-A. יש לזה גם גודל וגם כיוון, וקטור. מה הגודל והכיוון? אם אני הולך מ-A ל-B אני מחסיר את קואורדינטות B מ-A, ואם אני הולך מ-B ל-A אני מחסיר את קואורדינטות A מ-B. זאת הגדרה שלך. בסדר? תכף אתה תראה לאן זה עולה. ערכים כמו מספרים. עכשיו אתה נוגע בנקודה מאוד נכונה, תסתכל. מישהו יגיד לך 1, 2, 3, מישהו יגיד לך 1, 2, 3. 1 מתכוון לנקודה M, 1, 2, 3. 1 מתכוון לווקטור 1, 2, 3. מה ההבדל? מה ההבדל? נקודה 1, 2, 3, יש רק אחת כזאת בעולם. וקטור 1, 2, 3, הרי וקטור נולד על ידי מה? חיסור בין שתי נקודות. אם זה הוקטור 1, 2, 3, גם זה הוקטור 1, 2, 3, כי זה גודל וכיוון. וכל עוד וקטור נע במקביל לעצמו, הוא הרי שומר על תכונות הגודל ותכונות הכיוון. בדיוק. נקודה 1, 2, 3, יש רק אחת כזאת. וקטור 1, 2, 3, יש אין סוף כאלה. מה זה וקטור 1, 2, 3? תסתכל, נגיד זה 1, 2, 3. מה קרה פה? הלכתי 1 על ציר ה-X, הלכתי 2 על ציר ה-Y, ועליתי מה? 3 על ציר ה-Z. זה אומר לי איך אני הולך מנקודת ההתחלה אל נקודת היעד שלי. איך אני הולך? אני צועד על ציר ה-X עם ה-1, אני צועד על ציר ה-Y עם 2, ואני מטפס על ציר ה-Z עם ה-3. אתם איתי? כן. להבדיל בין קואורדינטה לבין מה? וקטור. וקטור זה חיסור בין קואורדינטות. יש? אני שואל אתכם עכשיו שאלה אם ככה.
אני חוזר לציור שלי. עד עכשיו לא קראנו לוקטור על ידי קורדינטה. נכון, אנחנו עכשיו בדיוק בוקטורים על מערכת צירים. עד עכשיו קראנו לוקטור V ו-W. מה זה היה V? חיבור בין A ל-B. עכשיו אני מלמד אותך שאותו V זה בעצם מה? חיסור בין קורדינטה. זה משהו אחר לגמרי. זה לא קשור, הוקטורים האלה נקראים וקטורים גיאומטריים והוקטורים האלה נקראים וקטורים אלגבריים. אין כל קשר ביניהם. אין כל קשר ביניהם או שיש איזושהי הגבלה? כרגע אין כל קשר ביניהם. מבחינתך כרגע אין כל קשר. מעולה. אני שואל אתכם שאלה, תסתכלו על הלוח. אני רוצה פעם אחת לחבר, תסתכלו, את שתי הנקודות האלה, ואני רוצה פעם שנייה לחבר את שתי הנקודות האלה. מקובל עליכם? רואים את זה כולם או לא? ואני שואל אתכם בבקשה, מה זה הוקטור AC tag? ואני שואל אתכם, מה זה הוקטור DB tag? תעזרו לי. מה זה הוקטור AC tag? וקטור, לא שאלתי מה הגודל, וקטור. אז יהיה להחסיר בין C tag לבין A, נכון? בואו נחסיר, מה נקבל? 0 פחות 4 פסיק 3 פחות 0 פסיק 5 פחות 0 פסיק נקבל מינוס 4, 3 ו-5 מה זה הוקטור DB tag? DB tag יהיה לנו 0 פחות 4 פסיק 3 0 פחות 3 פסיק 5 פחות 0 שיוצא לנו מינוס 4 מינוס 3 5 יש עד כאן? כן מסכים, מסכים איתי? הכל לפי הדבר עושים הגבלות, מי ש... אולי אחרי זה אני אראה בדיוק איזה הגבלות אנחנו עושים. היה V, עכשיו יש לנו וקטור, אחר עם קורדינטור. למדנו אז לחשב גודל, נלמד עכשיו לחשב גודל. למדנו אז מה זה מכפלה סקלרית, נלמד עכשיו מה זה מכפלה סקלרית. אבל כמובן הכל עם מערכת צירים. עכשיו אנחנו נלמד איך מוצאים אורך של וקטור. ואיך מוצאים מכפלה סקלרית, דוט. אז שימו לב. נגיד ויש לי וקטור AB, שאני קורא לו T1, K1, P1. ויש לי וקטור אחר, CD, סתם כמובן זה שני וקטורים, שאני קורא לו T2, K2 ומה? P2. עד לכאן T, סתם שני וקטורים. כשאני כתבתי T, KP, מישהו לפני זה לקח את הנקודה B, לקח את הנקודה A, ומה עשה ביניהם? פעולה של? חיסור. כשאני אומר CD, מישהו בא לנקודה D, בא לנקודה C, חיסר ביניהם וקיבל את אותו וקטור CD. יש? איך עושים גודל של AB? אני לא נכנס ללמה כרגע, אני פשוט מוכר לכם את זה הפעם. עושים T1 בריבוע ועוד K1 בריבוע ועוד P1 בריבוע תחת מה?